הופעה ראשונה, סבתא של, סבתא של הקיבוצים, כיתה ת' אני לא יודע לנגן, אבל עולה על במה עם שני חברים שלי, מחזיק גיטרה חשמלית, מנגן את הוטל קליפורניה, ואז יש שם, Welcome to the Hotel California, והגיטרה עושה, טאפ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 א
פשוט צוחק עליי. כי פול מקארטני. סתם זה קונטרול פריקנס, הבאס שולט שולט בקצב, בפעימה של הכל. ואני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני קצת קונטרול פריק, קצת. אז לקחתי את הבאס בשביל לשלוט בעניינים. הופעה הראשונה של F-Fired בתל אביב, 1989, במועדון שנקרא דאונטאון. באים כל החברים והמשפחה מהקיבוץ, ואני בהתלהבות שלי מזנק, קופץ בשיר האחרון, משתטח על הבמה, פדיחה נוראית. פילאטיס פעמיים בשבוע, רוכב על אופניים וצופה בכדורגל. מן יונייטד, אני אראה לך. יש לי פה פיסת דשא מאולד טראפורד. אתה מבין? לא ראיתי כדורגל איזה 15 שנים. 15 שנים לא ראיתי כדורגל, ואז שרה, ביתי הבכורה, ביור האחרון נדלקה בטירוף על כדורגל, ואנחנו צופים עכשיו, חזרתי לפנאטיות. יינן. כי אני חושב שיין זה פשוט אחד הדברים הכי טעימים ומשמחים ונפלאים שיש בעולם. סיפור שלי בחתולים. אמא שלי הייתה חתול. ובהיותה חתול, אז היא תמיד דאגה שיהיו חתולים בבית, מה שאנחנו ילדים. בעיניי בן אדם צריך שתהיה לו ספרייה גדולה וחתולים כעמידת בסיס. בוב דילן, פול מקארטני, כל המוזיקאים בארץ שרציתי לשיר איתם, שרתי איתם פה. בכסף הראשון שהיה לי, אני חושב שזה היה בבר מצווה שלי בשנת 77, הלכתי לחנות רונבי ברחובות וקניתי את האלבום ביטלס פור סייל. זה כמובן היה אמור להיות הביטלס, והאלבום הראשון של הביטלס שראיתי, אפילו לא ידעתי מה מי, קניתי אותו. לא הייתי בפריז. אתה מאמין? וכן. רוצה להיות בפריז. המוטו שלי לחיים זה לחיות, בעיקר. כלומר, פשוט לחוות כל רגע, גם של עונג וגם של כאב, במלואו, לחייך, לבכות, לרקוד, לאהוב, לאכול, להשאיר משהו בעולם הזה, בעיקר לאהוב. אני מאחל לעצמי שהיש הגדול שיש לי ימשיך פשוט להיות, ושחיים שלי יהיו מלאים בהומור ובאהבה ובאנשים שאני אוהב, אנשים שאוהבים אותי, וכמובן חתולים.